אתייחס לקמפיין. אני שמחה כקמפיין ראשון של המשרד לקידום מעמד הנשים בישראל להוציא קמפיין שיעודד כל אישה באשר היא בכל רשות מקומית להצביע למי שתקדם אותה. זה קמפיין ראשון וחשוב שאני מאוד מאוד גאה בו. לנושא ההחלטה שתתקבל היום בישיבת הממשלה, אני רוצה קודם כל לברך את חברי השר יצחק וסרלוף על החלטת ממשלה שמגיעה היום לאישור הממשלה, החלטה מאוד מאוד חשובה שאני שותפה לה, לעידוד עזיבה מרצון של מסתננים בלתי חוקיים. בנוסף לזה אני רוצה להגיד שאני מתקצבת את ההחלטה הזאת במיליוני שקלים כדי לעזור לתוכנית פיתוח שיקומי, תוכנית הוליסטית לנשים אשר כל חטאן הוא לגור במדינה דרום תל אביב, עם ההטרדות המיניות ועם הפשעים הבלתי נסבלים ועם החוסר ביטחון האישי של כל אישה ואישה שהעזה לגור שם, וזאת למרות שאף ארגון עד היום לא טרח לעזור לאותן נשים, כי מה לעשות, הן נשים שקופות. אני רוצה לומר בצורה מאוד מאוד ברורה, זה לא פתרון אולטימטיבי, זה התחלה. הפתרון האולטימטיבי זה להוציא ולגרש מכאן את כל המסתננים הבלתי חוקיים באשר הם, אבל מה לעשות שאנחנו חיינו עד היום תחת הדיקטטורה של שופטי בית המשפט העליון שדאגו יותר לתרבות הפנאי, לתחביבים ולפיתוח זוגיות של המסתננים הבלתי חוקיים, אבל גם את זה בעזרת השם אנחנו נתקן. ובינתיים אני גאה מאוד על החלטת הממשלה הזאת שגם תקדם עזיבה מרצון, גם תעזור לנשים שבאמת נכפו עליהם חיים בעלי סבל בל יתואר באותן שכונות, ובעזרת השם, בעזרת השם, אנחנו גם נקדם את החקיקה המתאימה לחוק יסוד ההגירה כאשר נחזור מפגרת הקיץ, כדי באמת לקדם מדיניות הגירה, לבסס אותה ולהוציא מכאן את כלל המסתננים הבלתי חוקיים. שאלה מעולה לגבי כל אלה שנעצרו. תראה, יש פה פרסה שאין כדוגמתה. עד היום מה שקורה זה שתומכי משטר נמצאים פה, מה שהם לא אמורים להיות כאן בכלל, ואגב גם מתנגדי המשטר שהפנו אש חיה לעבר שוטרים עם אבנים וסלעים וראינו מה קרה, גם הם לא צריכים להיות כאן. אבל מה לעשות שאותם שופטים ואותם פעילי שמאל שנלחמים בעד דמוקרטיה לא יודעים אפילו איך מסתנן אריתראי נראה, לא הם ולא יקיריהם חיו מעולם בדרום תל אביב. אני רוצה לומר בצורה הברורה ביותר, יש כאן פרסה שאין כדוגמתה. נכון, סגרנו את הגדר, ונכון, נמנעו מכאן מיליוני מסתננים להיכנס, אבל יש כאן שכונות שלמות שקורסות תחת הנטל. לא רק דרום תל אביב, היום התבשרנו על אישה שנרצחה על ידי שלושה מסתננים באשדוד. זה קורה באשדוד, ברמת אליהו בראשון, במרכז פתח תקווה, באלעד, בערד, בנתניה, בעוד הרבה הרבה מקומות. ואני מבטיחה לכם שנמשיך לקדם מדיניות הגירה עד אשר כלל המסתננים הבלתי חוקיים יצאו מהארץ. תודה רבה.